אימוני כוח, הכרחי או פחות? בואו נתחיל. הרמת משקולות עוזרת לשרפת שומן? כן, אבל לא הייתי מגדיר את זה כמטרה בחדר כושר. אבל אם אני מצליחה לרדת משמעותית במשקל בלי אימוני כוח? כנראה את צורפת הרבה מסת שריר. ירידה משמעותית במשקל ללא אימוני כוח, בהכרח תוריד לנו את מסת השריר. האם להיות רזה זה לא מספיק מוכיח שאנחנו בריאים? יש הרבה מאוד אנשים שהם רזים מבחוץ, אבל שמנים מבפנים. זה נקרא thin outside, fat inside, וזה אומר שלמרות שהם רזים, הם עדיין לא בריאים מטאבולית. האם הרמת משקולות מפחיתה תמותה? כן, אם אני כן עושה אימוני כוח, אני יכולה אחרי זה לאכול כל מה שבא לי? זה אפשרי, זה לא משהו שאני ממליץ. האם שריר עוזר לבסט את רמת הסוכר? כן, השריר הוא כמו ספוג לסוכר. האם אחרי גיל 60 לא מסוכן לעבוד עם משקולות? לא, וזו הטעות שהרבה מאוד אנשים מבוגרים עושים, נשים וגברים, מפסיקים לעבוד על כוח ככל שעולים עם הגיל, בדיוק ההפך. מסת שריר זה המטבע של longevity בכל גיל. האם נשים שעובדות עם משקלים כבדים לא יעשה להם גוף שרירני? לא, כדי להיות שרירנית, את צריכה להיות בעודף קלורי, ואת צריכה לעשות אימון מאוד פרוגרסיבי, משקלים הולכים ועולים. אין לך מה לדאוג מזה, לא מגיעים לזה ככה סתם. גם אם זה קשה ולא נוח, אימוני כוח זה המפתח לבריאות טובה, וזה בחינם. מה לגבי דימנציה? יש השפעה של אימוני כוח על... בהחלט, אימוני כוח יכולים לדחות ולהרחיק מאיתנו דימנציה.